ערב טוב, לילה טוב, עם ישראל היקר. אני רגיל עוד מהתוכניות בעבר, באולפן הפתוח לערב, אבל זה לילה, לילה בירושלים. אין כמו לילה בירושלים, העיר היפה בעולם כולו. אז לילה טוב, עם ישראל היקר, וחיילי צהל היקרים. כולם, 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 כולם. ולילה טוב גם לנועם סלע. לילה טוב. הכל בסדר? איך הנסיעה לירושלים למרכז טיק-טק? מה? מירושלים, מנחלים, מושב נחלים. הרבה תקופה לא הייתי, ושמח לחזור, אפילו זה בשעה קצת זה. אתה לא משלם מספיק, אנחנו לא מזמינים. יותר רגוע, יותר רגוע, אנשים ככה בנחת, לא צריך לצעוק, 11 בלילה, אפשר להקשיב. בכיף. כן, וגם מוטי קסטל שלנו איתנו, אלן. ערב טוב. מה שלומך? בסדר גמור. יופי, טיילת היום בכנסת, ככה לקחת כמה מילים, והפתיע יאיר גולן שהתראיין לערוץ 20, ונזמין אותו גם לאולפן הפתוח. נראה, וגם במסיבת עיתונאים עם ראש הממשלה לאחר מכן. כן, כן, במסיבת עיתונאים עם ראש הממשלה, ושם הוא דיבר על דנה זילבר, שכבר נדבר עליה. אתם מוזמנים, חברים, לכתוב לנו, להגיב, ושימו לב, שני דברים. אחד, להתקן אתכם שאיתמר בן גביר היה צריך להיות כאן, אבל הוא בתוך איזו מאומה. מקווה ששלמה טוב. לא, שלמה טוב, אבל הוא בתוך איזו מאומה. לא נרחיב כרגע, אלא אם ירצה ושאנחנו נרחיב אחר כך. ונמנע ממנו להגיע בדקה ה-90. בדרך כלל בן גביר מאחר, הפעם הוא לא הגיע. וכל פעם זה עולה שלב. בפעם הבאה הוא הגיע לתל אביב, לא? כן, לא יודע. אז הוא לא. איתמר בן גביר תמיד, יקירנו תמיד בסדר, ובאמת לא יכל להגיע משום מה. אז עוד מעט אנחנו נראה בהמשך מה קורה איתו. ויש איתנו כל מיני דברים, גם מדבר על אסתר חיות, המשך החשיפה שלנו בנושא עבודות ללא היתר בבית של הזוג אסתר חיות, נדון גם בזה, נדון גם בנושא של ראש הממשלה ועוד ועוד דברים. והדבר השני שרציתי להגיד לכם, תסתכלו על המסך, אופה, מספר חדש נולד לו, וזה המספר מהיום והלאה כאן של ערוץ 20. כשאתם רוצים גם לפנות חברים לערוץ 20, למספר הזה, כי הרבה פעמים פונים ל-04 ועושים מערבבים בין הדברים, זה המספר מהיום והלאה של האולפן הפתוח, זה המספר של ערוץ 20, של הדיגיטל שלנו, אתם, כל מה שאתם רוצים, למספר הזה. אז קחו את זה בחשבון, ואני רואה שעוד נכנסות תגובות גם לישן בינתיים, אבל לאט לאט אתם תתרגלו לעניין הזה, ותודה לכל מי שכותב לי מזל טוב. עכשיו זה מתחיל להיות קצת מתקרב לאמת, בית כסלב, ולא למניינם. אנחנו ממש כעת, כעת חיה, ראש חודש כסלב. ראש חודש כסלב. חג האור. נכון, חודש טוב לכל עם ישראל. אני נולדתי יום לפניך. אתה נולדת יום לפניי. מזל טוב. ועוד כמה שנים, וכמה וכמה שנים. כן, יום וכמה. אז אני אומר, חודש כסלב, חג האור, חג המכבים. נולדת בתאריך נפלא. כל תאריך הוא נפלא. בעיקר מתי שהקדוש ברוך הוא קובע, זה התאריך הנפלא. גם הבן שנולד בחודש כסלו, חודש מיוחד. כן, טוב, בסדר, בואו נתחיל חברים. הנה, אלי רחמין כותב, מוטי קסטל התותח. תודה, תודה. כן, זה שוב, בתשלום הכל, כל הדברים האלה. זה נעביר אחר כך. פה זה לא תוכנית רגילה, ומי שמחייג אלינו לוואטסאפ לא יעזור, רק אמרתי מספר חדש, מחייגים לישן. מספר החדש, חברים, יעלו משם הודעות, אתם יכולים לכתוב גם לשם. גם כאן באמצעות הפייסבוק של ערוץ 20 והפייסבוק של 0404. אתמול התרגשתי לראות את האירוע שלנו, את חג הסיגד, יחד עם בני הקהילה האתיופית, וזה מרגש מאוד, כמיהה לירושלים. כל הדברים שמסביב לירושלים, כן. יש בחג הזה הרבה, הרבה משמעויות. הרבה מסורת, כן. והמון ללמוד ממנו. כן, החג של החג הסיגד הוא בעצם מלשון הסגידה, הסגידה לירושלים. מספרים על זה שהקהילה האתיופית באתיופיה היו עולים לאיזה הר ומתפללים, והיום שאלתי איזה מישהו, למה התאריך הזה? מה מיוחד בתאריך הזה שחג הסיגד נחגג בו? בועז, חידה, בצופים אולי, אז נגלה. מופיע בספר עזרא ונחמיה ש-50 יום לאחר יום כיפור זה המקום שבו כמהים לארץ ישראל. ושם הם עשו את החיבור לחג הסיגד, ובאמת הם מתפללים מה שנקרא ירושלים של זהב, מבחינתם זה לא היה כותרת. ירושלים, הם מתפללו לירושלים של זהב, וזה חלק מהסיפור של חג הסיגד, וזה חג שמאוד מחובר למסורת ולשורשים. מדינת ישראל נמצא אותו אפילו כיום בחירה, מי שלא יודע, וזה מרגש לראות שעדיין יש קהילות שמשמרות את המסורת היהודית בצורה כזאת, וקהילה נפלאה. כן, אהבתי גם לראות כאן בערוץ 20 שלקחו את החג הזה צעד קדימה עם שידורים מיוחדים. זה מורשת. באמת היה מרגש מאוד. יובל צרום כותב, מזל טוב לנועם סלע, אני מתנדב להיות בייביסיטר. קיבלת, מושב נחלים, יואב. אחלה מקום, בכלל אני מתנדב לגור שם. יופי של מקום, באמת התפתחויות במדינה שלנו, וזו הזדמנות אחרת. טוב, היית היום עוד תיקן. באמת מרגש, אגב, חייב לומר, חג הסיגד. רציתי, אני אוסיף שתמיר הסקל לא הזכירו שבזכותו
בני העדה עלו לארץ. כן. חייבים להזכיר אותו גם. מה שנכון, נכון. במיוחד בתוכנית הזאת, צריך להזכיר את זה. מקום של כבוד בחג הסיגד. כן, כן. אמיר אסכל עם הרבה שכל, הכניס אותם כאן אל הארץ, הביא אותם, הוא הטיס אותם, הוא הוריד אותם, הכל בסדר. טוב, תודה לכולם, אנחנו רואים את הברכות, תודה באמת, מכל הלב. היית היום במסיבת העיתונאים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. בין דבריו ככה רואים את ה... כשהוא דיבר על הקורונה, את ה... אני אקרא לזה מאחורי הקלעים, את הצחוקים על, על מבקריו בעניין... תשמע, בועז, זה באמת מגוחך. הרי כשראש הממשלה הודיע על כך שהוא במגעים עם חברת מודרנה, מיהרו המבקרים לומר, ברגע שחברת פייזר הודיעה על זה, לא חסכו בביקורת. עכשיו, ראש הממשלה, גם לרגע שהיה נדמה ששגם מייר לתקן את הדבר הזה, וחתם עם חברת פייזר על הסכם, למרות כל מה שאמרו, הזדמנות והכל. ויראה איך הוא יכול בדקה אחת לחתום על הסכמים, מה שאחרים רק מקשקשים. עכשיו, עכשיו התבשרנו, באמת, בשורה יוצא דופן, ראש הממשלה עובד למען אזרחי ישראל יום וליל, והאימור שלו, יש כאלו שיגידו, זה סייעת הדשמיים מופלאה, יש כאלה שיגידו, הוא הראשון לזהות. בפועל, אומרים שזה 95% אפילו יותר מהחיסון של פייזר. מישהו מהמבקרים התנצל? מישהו מייר לברך אותו על הדברים? לא קרה, אני שאלתי אותו על זה, הוא אמר לי, הביקורת אינה עניינית, חבל להתייחס אליה, זה מתייחס לדבר הזה. שאלתי אותו גם על ההתבטאות של דינה זילבר אתמול, ובואו נראה מה הוא ענה. יש לנו את זה? יש לנו את ראש הממשלה עם דינה זילבר? עוד מעט. עוד מעט תהיה, או שתעלו את ראש הממשלה על הקו ונדבר איתו בעניין הזה. כן, בכל מקרה ראש הממשלה, גם בהתייחס לדינה זילבר, אמר, העם הוא הריבון, יש בלבול מוחלט בין הדרג הפקידותי לדרג הנבחר. מי שקובע בדמוקרטיה זה העם, כן. והדרג הנבחר. בהמשך נראה את הנושא של דינה זילבר, מה אתה אומר בעניין הזה, אדון נועם היקר? דינה זילבר, כבודה במקום המונח, מוזמנת להביע את עמדתה הפוליטית בכל זמן ועת, רק תועיל ותתפטר מתפקידה. כי אם התפקיד שלה הוא תפקיד של משנה ליועץ משפטי לממשלה, זה תפקיד פקידותי, והיא מביעה עמדות פוליטיות, א', יש פה בעיה מאוד קשה, כי היא זו שכתבה כעת את ניגוד העניינים עם ראש הממשלה, של ראש הממשלה. אבל זה לא מעניין אותם, הם כותבים את התקשיר, משכתבים אותו יודע, לעצמם. אבל יש שומרים שאפשר בבריכה, אבל לא מהמקפצה. ומה שהיא עושה זה קצת... אתה יודע, אני בא לתוכניות... אני בא לתוכניות האלה רגוע, ואתם מדליקים אותי בשנייה. בואו נראה רגע מה ראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, אמר לך, מוטי קסטל, לשאלתך, בנושא דינה זילבר. הנה. ביחס לדברים שאמרה דינה זילבר, זה בתחום אחר, משום ש... אני חושב שזה לא... לא רק העובדה שזה מתגלה באופי והניחוח הפוליטי שלו, שזה... בסדר, זה לא בסדר, אבל לא צריך להיות כך אצל פקידי מדינה, אבל יש כאן משהו אחר. אני הסברתי בזמנו את התפיסה המעוותת של הבלבול בבחורה בין הדרג המדיני והדרג הפקידותי. הבלבול הזה נובע, לדעתי, מתפיסה עתיקה, שמקורה באותו יום מר ונמהר באתונה, ש... אפלטון ראה את מורהו האהוב סוקרטס נידון למוות על ידי האספה הדמוקרטית של אתונה, והוא אמר שככה אי אפשר להמשיך, אי אפשר להפקיד את ענייני המדינה אצל הפראים הללו, וצריך שיהיה מישהו אחר שיעשה את זה, ומי שיעשה את זה יהיה הפילוסוף שהוא מלך, הוא כמובן אפלטון היה פילוסוף, אבל כיצד הוא ימשול? הוא ימשול באמצעות 300 שומרים, גארדיאנס, שומרי סף, מן הסתם כשהם ימותו הם מנו עוד 300, וכך הוא חשב. זה היה בסיס לתפיסה אנטי-דמוקרטית יסודית שבעצם סולקה אחר כך בזמן החדש, בהקמת הדמוקרטיות החדשות שקבעו שהעם הוא הריבון, ובסוף הריבונות הזאת מתבטאת באיזון בין הרשות המחוקקת והרשות המבצעת וכמובן הרשות השופטת. איזון ביניהם. כן? איזון ביניהם. אבל בטח שלא קבעו שהפקידות תהיה עליונה על כל הארץ. כשדינה זילבר כותבת בספרה, בירוקרטיה כפוליטיקה, המגמה החשובה היא הדקת מרכז הכוח השלטוני ויכולת ההכרעה המעשית בשאלות של מדיניות מהדרג הפוליטי הנבחר לדרג הפקידותי הממונה. ואחר כך היא אומרת ביושר, תהליכים אלו מתרחשים במסווה של ניטרליות ושל מומחיות אובייקטיבית,
תוך עקיפת ההליך הדמוקרטי וסיכונו, מבלי לתת דין וחשבון לציבור הרחב שגורלו נקבע בדרג הפקידותי. מדויק. עם כל הכבוד, יש פה לא רק שאלה של סגנון וטעם טוב, יש פה גם שאלה עקרונית ובסיסית. בדמוקרטיה מי שקובע את המדיניות זה הממשלה הנבחרת על ידי העם. היא מבוסתת על ידי, כמובן, על ידי הפרלמנט וגם על ידי בית המשפט, אבל לא הפקידות קובעת. כשהוא מסיים בו, אז הוא אומר לי, אתה הבנת את זה? אני הבנתי. כן, ברמז לאחרים, זה מה שהיה. ראש הממשלה עשה לנו שיעור קצר בהיסטוריה, אבל אזרחי ישראל שמתוסכלים, שבוחרים פעם אחר פעם את ממשלת הימין, את ממשלת המחנה הלאומי, ובעצם מקבלים... ולפחות מה שאומרים להם ימין. נכון. ובסוף מה הם מקבלים? הם מקבלים את אסתר חיות בשבטה כשופטת המנהלת של בית המשפט העליון. גם בהתחלה הם מקבלים. גם בהתחלה וגם בסוף. בדיוק. ומקבלים את דינה זילבר, והם מבינים היום בצורה חד משמעית שלא משתמעת לשתי פנים. מי שקובע מדיניות ומי שמביא את עמדתו הפוליטית על השולחן, לא בהסתרה, לא בהכבה, לא באולי, על השולחן הוא שם את עמדתו, זה אותם פקידים שהם מנהלים את מדינת ישראל. עכשיו, עד שלא נשים לזה סוף בהיבט המשילותי, ודינה זילבר צוחקת על זה, אומרת משילות היא פייק המנהיגות. לא, משילות היא הדמוקרטיה, כי לא בחרו בדינה זילבר. זה לא שהיא צוחקת על זה, היא אומרת את זה, כי הם כולם שם כמו בעדר. הולכים אחרי מה שאמר אהרון ברק, תהיו זקופים ותקשקשו, הם הולכים אחריו. הם צוחקים. היא לא מאמינה במה שהיא אומרת. הם צוחקים עלינו, על העם, הם צוחקים על מי שהולך לקלפי. כי אם אני בוחר ב-X, אבל בסוף דינה זילבר היא זו שמכריעה, והיא גם לא מתבייש כן, להגיד טוב. מה היא חושבת. עכשיו אני אגיד לכם מה אני לקחתי מהרעיון מראש הממשלה. אפשר לראות את זה אולי ברקע, לא לשמוע, לראות את זה ברקע. כי אני רוצה שתסתכלו על ראש הממשלה, לפני שנצא על ההפסקה הראשונה. אני הסתכלתי על הרעיון איתו ואני אגיד לכם מה אני ראיתי, ואני מכיר את ראש הממשלה. ראש הממשלה שידר, אפשר להראות חברים ברקע את מה שהראינו עכשיו את ראש הממשלה, שימו לנו בצד בחצי חצי חלון. תסתכלו על הפנים של ראש הממשלה. האיש הזה, ואני אומר לכם את זה מהיכרות, חזק מאוד, והוא מאוד רגוע. תסתכל עליו, כן. הוא מאוד רגוע. שלב. זה אדם רגוע. אדם שיודע מה יהיה מחר ומחרתיים, מבחינתו האישית, הוא יודע מה הוא הולך לעשות, הוא יודע לאיפה הוא רוצה להגיע, הוא יודע להתנהל, ותסתכלו על שפת הגוף, יגיד לכם את זה כל מי שמבין. אני מכיר, אני לא צריך להבין. אני מכיר את האיש, אני מדבר איתו מדי פעם. ולפעמים הוא יודע לזרוק את הבדיחה ובאווירת צחוק, ואתה מצפה שאחד שנמצא במצבו, כביכול, שכולם מתנפלים עליו. הוא מדבר על השמאל. על המערכת המשפטית שתופרת לו תיקים, שעושה, אתה מצפה מאחד כזה, תשמעו, אני אתן לכם בהגבלה, כן? מיקי זוהר. מיקי זוהר רק נגעו בו. והבן אדם, צריך לומר את האמת, הגיע לכאן לאולפן, באותו יום של החקירה, והוא ישב כאן אחד שיושב מוטי, ודיבר בשקט, והבהיר שמעכשיו הדברים יהיו מבחינתו שונים גם, והבן אדם קיבל מהם בומבה, זה לא הולך להם עם נתניהו. לא. ראש הממשלה הזה חזק, רגוע, תופרים אותו מכל הכיוונים, משחקים לו אותה עכשיו משחקי ביידן, טראמפ וכל זה, וגם מזה הוא לא מתרגש. מי שמכיר אותו יודע, ואני אומר לכם, אני יודע, האיש לא מתרגש, האיש נמצא במקום אחר, חושב על דברים אחרים, אנחנו מתעסקים בשטויות של זילבר, שמילבר וכל זה, האיש, בסדר, גם זה מעסיק אותו, אבל איראן וחיזבאללה ועזה וטראמפ ביידן וריבונות לא ריבונות, יש לו מיליון דברים על הראש, והאיש הזה הכי רגוע שבעולם, ואני יודע על מה אני מדבר. אנחנו רוצה להפסקה קלה, חברים, מיד נחזור גם לגובות שלכם, ורגע, רגע, לפני שתזרקו אותי מהחלון החוץ אל ההפסקה, שמעון חיים, שמבקש למסור לכולנו, לילה טוב, בשם תושבי נתיבות. אין על נתיבות. תודה רבה לכם. הפסקה קלה, וכבר נחזור עם נתיבות, ראש העין, באר שבע, נתניה, עולם ומלואו, גם חול, מיד. חזרנו חברים, רגע לפני שנעבור לראש הממשלה, יש לנו כתבה על ראש הממשלה, אסתר חיות, אל תתבלבלו. מיד, רגע לפני שנעבור לזה, אושרת כותבת כאן, בהמשך למה שדיברנו על דינה זילבר, איך לא מפטרים את דינה זילבר בשל דבריה והפוליטיים וכו' וכו'. אני אסביר לך, זה מאוד מאוד פשוט, אושרת היקרה, אושרת אושרי, שהיא גרה בארצות הברית, אם אני לא טועה. אני אומר לך איך לא מפטרים את דינה זילבר. אחד, כי יש לנו דגים. דגים, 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 הרבה דגים. הם שוחים, מתנגשים אחד בשני, אבל הם לא עושים שום דבר חוץ מזה. אז לא מפטרים אותה, או מישהו אחר.
ושתיים, יש את מנדלבליט. אז את יודעת, גם אם הדגים ירצו, הוא לא. עכשיו, איפה הסיפור פה, הפואנטה? שהדגים לא מפטרים את מנדלבליט. ושלוש. הבנתם את זה? אין שלוש. אבל... אין שלוש. הדגים יכולים לפטר את מנדלבליט, או יכולים לפחות להגיד לו, סטופ, לא עובדים איתך. שלוש לא סותר את שתיים. השר הממונה על דינה זילבר זה ניסן קורן. מה, ולפני זה היה אוחנה. ולפניו מי היה? נכון. לא נשכור. אז כרגע... אבל תכף מסיימת את התפקידה. זה לא קשור. הדגים צריכים לא לשתף איתו פעולה. היא תכף מסיימת את התפקידה. היא אמורה לפרוש... חשוב לומר לכל האנשים... חודש חודשיים. ש... נו, ו... בסדר, יפה שעה אחת קודם. חיפשתי מילה ביידיש, אני לא יודע. היום שפטה לא פה, מחר הוא יהיה. טוב. יש לנו מספיק. בואו נתקדם, חברים, לראש הממשלה. אסתר חיות. עכשיו יגידו שלראש הממשלה יש עוד דירה גם בשכונת צהלה. מה לעשות? אסתר חיות מנהלת המדינה. יכולים להגיד מה שאתם רוצים ואיך שאתם רוצים. היא מחוקקת... היא מנהלת המדינה. אגב, יש פסיקות שלה שאנחנו אוהבים לראות, צריך לומר, ויש פסיקות שפחות, יש פסיקות שממש לא. אז או החלטות, או כיוונים, או התערבויות. אנחנו מדברים על התערבויות, אבל כל זה לא קשור לחומר שאנחנו מדברים עליו. אנחנו כאן פרסמנו בסיפור המרכזי, חשפנו את העבודות בתוך ביתה של הנשיאה חיות, הבאנו תמונות, הבאנו סרטוטים, אימיילים, דברים שכלפי חוץ אף אחד לא מכיר, גם לא בעיריית תל אביב, והראינו גם על פי מה שאומרים בעירייה, וגם על פי מהנדסים ועורכי דין בתחום התכנון ובבנייה, ומי לא, מי לא, בדקנו את זה באמת בכמויות מאוד גדולות במשך חודשים, כשהיה לנו את החומר הזה, וכולם אמרו שהעבודות שם בוצעו ללא היתר בנייה, מחייבים היתר בנייה, חיות טוענת שאין צורך ביתר בנייה. כמובן אנחנו מביאים גם את הצד שלנו, גם את הצד שלה, תמיד צריך להביא את הצד השני, בוודאי מדובר בראש ממשלה, כן? לא להתבלבל, אתם יודעים הציניות. והיום שידרנו חלק נוסף, שבו, מה לעשות? הצגנו פרוטוקול, שבפרוטוקול מצוין על ידי מהנדסת העירייה בתל אביב, עוד ב-97, שבבית של הזוג חיות בוצעו עבודות ללא היתר. לא אני אומר, מהנדסת העירייה בתל אביב פרוטוקול, בגלל הפרוטוקול הזה ובגלל הדברים האלה שלה, נאלצו הזוג חיות למשוך בקשה ליתר בנייה שהם ביקשו עוד אז. במפורש זה כתוב, בגלל היערות האלה, היום בתגובה שלהם רק לא כל כך זוכרת, כן זוכרת, לא היה, כן היה, בסופו של דבר מבחינתה הכל קשיר ובסדר. אז בואו נראה קודם כל את הכתבה שפרסמנו מוקדם יותר בסיפור המרכזי. ביתה של נשיאת העליון אסתר חיות בשכונת צהלה בתל אביב. ב-2018 ביצעו בני הזוג אסתר ודוד חיות שיפוץ נרחב בבית. בקומת הקרקע חפרו, העמיקו ונגעו בקורות היסוד, שלושה עמודים הוסרו והרצפה הועמקה. גם בפתחים נגעו. על פי הוראות החוק, שינוי פנימי זה מחייב היתר בנייה, אלא שבני הזוג מעולם לא ביקשו היתר להסרת העמודים, אלא עבודות שנגעו ממש בקורות היסוד. עשרות תמונות שהגיעו לידי הסיפור המרכזי, סרטוטים והתכתבויות אימייל פנימיות, העידו טוב מכל עדות אחרת. העבודות חייבו היתר בנייה. מדוע לא ביקשו בני הזוג היתר בנייה לעבודות שביצעו בקומת הקרקע בשנת 2018? התשובה, אולי, נמצאת בפרוטוקול שעסק בבית בני הזוג, וממנו עולה בצורה חד משמעית, כי בנכס השייך לבני הזוג אסתר ודוד חיות, בוצעו בעבר עבירות בנייה. במהלך שנת 1997, משך דוד חיות בקשה להיתר בנייה שהגיש לביצוע עבודות בבית הזוג. הבקשה נמשכה בעקבות הערות שבהן עלה בבירור כי בבית כבר נעשו בעבר עבודות בנייה בלתי חוקיות. הבקשה להיתר לא הייתה התאמה בין המצב הקיים בבית לבין המצב הישן ביתרים קודמים. מהנדסת הרישוי בעיריית תל אביב שנדרשה לבקשה ציינה מפורשות כי בבית בוצעו עבודות ללא היתר. וכך ציינה אלנה דוידזון בתשובתה לבקשה. בקשה הנדונה כוללת תוספת שטח ב-1.6 מטר רבוע בקומת הקרקע בחזית הקדמית, שאינה סומנה על תוכנית ההגשה ולא מבוקשת בתוכן הבקשה, היא נתייחסות לתוספת שטח ב-1.2 מטר, שקיימת ללא היתר בקומת הקרקע בחזית הצדדית המזרחית. אין התייחסות לשינויים בפיתוח השטח שנעשו ללא היתר. על המגרש בחלק האחורי קיימת פרגולה מעץ, שנבנתה ללא היתר וכעת מבוקשת להריסה. כאן, בעניין הפרגולה, ראוי לציין כי מדובר בפרגולה ישנה שהוקמה על ידי הבעלים הקודמים של הנכס ולא על ידי בני הזוג חיות. כאמור, לאחר ההערות של הגברת דוידזון, משך דוד חיות את בקשת בני הזוג לקבלת היתר לעבודות שהתכוונו לבצע. הבקשה, כך אומרים גורמים בעיריית תל אביב,
נמשכה בזמנו מאחר ובני הזוג לא יכלו לקבל היתר על עבודות חדשות, במקום שבו בוצעו לכאורה עבודות ללא היתר. כך צוין בבקשת הסגירה. בשם המבקש דוד חיות, אנו מבקשים בשלב זה לסגור את הבקשה לשיפוץ גדרות, שיפוץ תי החוץ, החלפת חלונות והריסת מחיצות פנים. סגירת הבקשה נובעת מהערות שעלו לגבי תאימות הבקשה להיתרי הבנייה הקודמים והצורך לבדוק את הנושא ביסודיות. דבר אחד ברור מעל כל ספק. גם בעיריית תל אביב קבעו כי כבר בעבר נעשו בבית ברחוב יונתן בתל אביב עבודות בנייה ללא היתר. עבודות המחייבות ענישה על פי חוק, ודאי אם נזכר בדבריה של הנשיאה אסתר חיות רק לפני כשנתיים. עבריינות בנייה למרבה הצער התדרדרה במקומותינו לכדי מכת מדינה. עברייני הבנייה עושים דין לעצמם ומעמידים הן את הציבור והן את גורמי הממסד הרלוונטיים לפני עובדה מוגמרת של מבנים החורגים מתוכניות הבנייה המאושרות. בכך פוגעים עברייני הבנייה בתכנון הראוי שעליו עמלו מוסדות התכנון, לא פחות מכך בשלטון החוק, בציבור ובסביבה. בחזרה ל-2018. כזכור, החומרים שחשפנו מעידים על העבודות שבוצעו בקומת הקרקע. הסרטוטים והעבודות שבוצעו בפועל מעידים לכאורה על המכת הרצפה. הסרטוטים והתמונות העידו על הסרת חלק מקורת יסוד. הסרטוטים והתמונות, כמו גם את כתבויות האימייל הפנימיות מ-2018, העידו כי עבודות שאינן נחזות לעין בוצעו מבלי שהוגשה כל בקשת היתר. רק עבודות הנחזות לעין צוינו בבקשת היתר בשנת 2019, כאמור, עבודות אשר רובן שונות לגמרי מאלה שנעשו בקומת הקרקע. בתגובת אסתר ודוד חיות מתייחסים השניים להיתר בנייה שניתן לבעלים הקודם עוד בשנת 1980. ראוי לציין כי תוקף היתר בנייה פג לאחר 3 שנים, ולא ניתן להשתמש בהיתר ישן בחלוף שנים רבות. טוב, עוד מעט נעשה לכם סדר בכל המספרים, ויש פה הרבה פרטים שהם פחות מעניינים, כולל גם בתגובה של אסתר חיות, שהיא יותר לנו מאשר שהציבור ברובו יבין את עומק הדברים, נקרא לזה כך. נעשה את זה עוד מעט פשוט מאוד, נסביר לכם מה קורה שם, אבל בואו קודם נראה את התגובה של הזוג חיות. תגובתם של בני הזוג חיות, בית מגורנו בתל אביב נרכש בשנת 1990 ובמהלך 30 השנים שחלפו מאז, לא ביקשנו להוסיף ולא הוספנו בו שטח בנייה כלשהו. לא למותר לציין כי נכון להיום לנכס זכויות בנייה רבות בלתי מנוצלות ובכללן כ-100 מטרים רבועים מעל הקרקע. למרות המאמץ הניכר שאינכם משקיעים במטרה לדוג מתוך תיק הבניין הסמכתה כלשהי לעבירות בנייה לכאורה, ולמרות הניסיון המופרך לייחס לנו עבירות כאלה, פנייתכם הנוכחית, כמו גם הפנייה הקודמת, מעלה טענות שאין להן שחר. הפעם מתייחס את פנייתכם לטיוטה של פרוטוקול משנת 1997 שמצאתם בתיק הבניין ובה הערות של בודקת הנוגעות לבקשה מאותה שנה שיקרה שיפוץ גדר צדדית ואורפית בגבולות המגרש שלא בוצע. באותה טיוטה צויין כי קיימת תוספת של 1.6 מטרים רבועים בקומת הקרקע בחזית הקדמית שאושרה כמקורה לפי יתר משנת 1980 לבקשת הבעלים הקודמים של הנכס ולא נכללה בחישוב השטחים העיקריים בבקשה משנת 1997 לשיפוץ הגדר. עוד צויין שם כי קיימת תוספת שטח של 1.2 מטרים רבועים בחזית הצדדית של הבניין, וכי תוספת זו שאושרה לביצוע על פי בקשה להיתר משנת 1980, שהגישו הבעלים הקודמים של הנכס, אך לא הוצא היתר בגינה בשל אי תשלום אגרת בנייה על ידם. בחלוף שנים כה ארוכות יש קושי לברר את נכונות האמור בטיוטות הפרוטוקול משנת 1997. עם זאת, העובדה כי הן בשנת 1991 והן בשנת 2019 ביקשנו וקיבלנו היתרים לעבודות בנייה שונות בנכס, מעידה כי האמור באותה טיוטת פרוטוקול רחוק מלשקף את המציאות. רחוק מלשקף את המציאות, האומנם, בואו נעשה לכם קצת סדר בכל הדברים האלה. תראו, קודם כל אנחנו לא מדברים על העבירות שצוינו ב-97, זה רק להראות שבעבר בנכס הזה בוצעו עבירות על פי עיריית תל אביב. לא אנחנו אומרים, יש פרוטוקול, ואם הפרוטוקול לפי מה שחיות אומרת, צריך לבדוק, לא נכון, כן נכון, מה, לא יפריע לכם שיש פרוטוקול שאומר שביצעתם עבירות והכל בסדר? עכשיו, אם בוצעו עבירות, ועל פי עיריית תל אביב בוצעו עבירות, איך אין אף אחד שעומד לדין? איך אין כתב אישום? אם ללא יותר בנייה, אם זה היה בבית שלך או בבית שלך, הסיפור היה נראה אחרת. מדהים, בואו נעשה עוד קצת סדר. אנחנו לא נכנסים לקטנות של פיתוח שטח שנעשה ללא יותר בנייה, ועוד הדברים שכתובים שם. ולמה אנחנו לא נכנסים? אני אגיד לכם את האמת, כי דעתי שהדברים כאלה בכלל לא צריך היתר, וזה סתם יושב כאן במוח, עובדה שעל פרגולות שינו עכשיו
את הסיפורים האלה וסעיף 117 ועוד כל מיני מתקדמים קצת לתת יותר אוויר לאנשים, כי זה לא איזה שבונים עוד קומה בבית. זה בחצר, זה לא מפריע, זה בסדר. אבל יש חוק, וזה החוק. והחוק אומר, ולא רק שהחוק אומר, המציאות אומרת שבבית של אסתר חיות בוצעו עבירות בנייה. כך כתוב, לא אנחנו המצאנו. לא אנחנו המצאנו את זה. זה, דרך אגב, הפרוטוקול הזה הרבה יותר מטורף מהחלק א' שלנו, שפרסמנו שבוצעו עבירות, שבוצעו עבודות ללא בקשת היתר. תמיד הם יכולים להגיד, לא ידענו, כן ידענו, תמיד הם, פה מצוין. עכשיו, כל הסיפור כאן, בוא נמקד אותו. מה שמדובר כאן בכל הסיפור. הפרוטוקול הזה מראה שב-97 וגם הבקשה שמשך דוד חיות, לאחר שהוא הבין שיש הערות על עבודות שנעשו ללא היתר בבית שם, בזמנו, הוא משך את הבקשה כי ברור שאי אפשר לקבל היתר. אגב, גם בבקשה עצמה כתוב למטה, לא, שלא ניתן היתר, לא ניתן היתר בעניין הזה. ולכן, זה מביא אותנו לכאורה למסקנה שאולי ב-2018, עבודות שביצע אסתר חיות גם כן בקומת הקרקע, היתר הזה התייחס גם לקומת הקרקע, מראש לא הגישו בקשה להיתר, כי ידעו שלא יקבלו, כי במקום שבוצעו בו עבירות לכאורה, לא לכאורה, כתוב שם על פי הפרוטוקול של עיריית תל אביב, וב-97 לא נתנו, למה שיתנו ב-2018? וזה הסיפור שכנראה לכאורה עומד בנושא הזה שלא הגישו בקשה להיתר. עכשיו, שוב, אני לוקח את כל הדברים האלה ובואו נתמקד בדברים הברורים. רק בדברים הברורים. פרוטוקול שאומר שבוצעו עבירות בעבר של עבודות ללא היתר. במילים אחרות עבירות, במילים עוד יותר אחרות, עבירות פליליות על פי החוק נועם. כן. ויש דין אחד. בדיוק. אגב, רק עוד דבר אחד חשוב. נראה דין אחד. כי אנשים אומרים, וואי, זה עבר. יש דין אחד. רגע, אנשים אומרים, אולי זה עבר, זה ממזמן. ב-1990 חיות החלה את תפקידה כשופטת, היא מונתה לשופטת בבית משפט השלום. ב-90. 90 זה היה לפי מה שהם מספרים בזוג חיות שהם רכשו את הבית לראשונה. 97, זה כבר שנים שהיא שופטת, זה לא הייתה אז עורכת דין. ויש דין לשופטים בישראל, ויש דין לעם ישראל. אותי בסוגיה הזאת מעניין רק שאלה אחת. מה נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות הייתה אומרת על האזרחית אסתר חיות? כי אנחנו ראינו את הדברים המאוד חריפים שהיא מדברת על העבירות בנייה, שזה נהפכה להיות תופעה רחבה, וצריך לטפל בהם ביד קשה, וכל אחד עושה מה שהוא רוצה. מכת מדינה הגדירה את זה, אז כן? מה הייתה, זה כותבת באותו זמן, אגב, ב-2018. בדיוק, מה תגיד אותה שופטת נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות על האזרחית, אסתר חיות, שלכאורה מבצעת עבירות בנייה בנכס שלה בתל אביב, וזה שוב מחזיר אותנו לשאלה, האם אותם אנשים שמצטבר בידיהם כוח בלתי מוגבל, בדרך כלל אומרים את זה על פוליטיקאים, אני דווקא אומר את זה אפור, אני אומר את זה על... אין פוליטיקאים שום כוח, איזה כוח. אמרת ראש הממשלה, אז אני... פעם היה להם, היום זה... אז אני הולך איתך. אנחנו מיד נמשיך גם על זה, יש לנו גם איתך ועוד כמה דברים בנושא של אסתר חיות, ונגיב גם, נתייחס גם לתגובה שלה, ותראו איך נפסול שם לפחות את אחד הסעיפים שמגיבה לנו. לפני זה אנחנו צריכים לצאת לעוד הפסקונת קצרצרה, ומיד נשוב. בפן הפתוח חזרנו המון המון תגובות כאן בנושא של אסתר חיות. חברים, שימו לב למספר, אתם עדיין שולחים למספר הישן, ל-054. מספר על המסך, תחליפו, זה השם 050-561-2020. ערוץ 20, זה המספר של ערוץ 20, לכל התוכניות, לכל הדברים, תמיד זה המספר שלכם. וה-054 שאתם מכירים מהתוכנית שלנו, זה המספר של חדשות 0404, לשם אתם יכולים להמשיך לשלוח דברים שקשורים ב-0404, אבל גם בתוכנית שלנו על פן הפתוח, וגם כל מה שקשור בערוץ 20, 050-561-2020. עוד מעט ההגרלה. בדרך כלל זה נשמע ככה, 2020, כן, רצית... מה מגרינים? נועם שאל, מה אסתר חיות הייתה אומרת על האזרחית? אסתר חיות, ובכן, יש עניין של מידתיות וסבירות. יש את האדם הסביר. אסתר חיות, כידוע, וצוות השופטים והשופטות, הם מורמים מהם, הם לא אדם סביר, ולכן דינם כנראה שונה. לא, היא האדם הסביר, וכל שאר האנשים הם לא, הם בני אדם לא סבירים. היא האדם הסביר, ולכן החוק הוא שונה איתה. וזה חוזר לסיפור בועז של חברתנו ליאת בן ארי. זה חוזר לאותם סיפורים של אנשים שהם אמונים על אכיפת החוק במדינת ישראל, בדרג הכי עליון. אנחנו רואים פעם אחר פעם, יש להם איזה פטיש
לעבירות בנייה, אני לא יודע למה, אני מקווה שאין להם פטיש לעבירות אחרות, אבל אתם יכולים, כל שני וחמישי חושבים פה איזה עבירות בנייה. בסוף, האנשים האלה אמונים על החוק, הם צריכים להיות יותר צדיקים מצדיקים, צריכים לא שייך שקשור במערכת המשפט בישראל. ולצערנו אנחנו רואים את החוק שהם מבקשים להכיל על אזרחי ישראל, הם לא מכילים. אבל יש דבר אחד שכאן קרה וצריך לדבר עליו. לכל מי שחושב שמהפרסומים ומהחשיפות שלנו לא יוצא שום דבר, ויוצא הרבה, יוצא המון. מי חושב? אנחנו רואים את הלחצים שנמצא בהם מנדלבליט, לא שאנחנו מלחיצים אותו, אלא הוא מבין את מצבו. הוא לא יכול להיות שופט יותר, הוא מבין את זה. הוא יודע את זה. אנחנו רואים מה קורה עם ליד בן ארי, פתאום היא מתמודדת על תפקיד הפרקליט המדינה, כי היא יודעת שהיא לא יכולה יותר, זה גמור. למה? כי ועדות האיתור שהיו מתו. עכשיו יש ועדה חדשה, החומרים יגיעו, וזה לא יכול לעבור. אם יש לך עבירות בנייה, זה לא יכול לעבור. איך זה יכול לעבור? שוב. אם יכשירו אותה. עזבו ראש העין. את מושב חירות אי אפשר להכשיר. אי אפשר להכשיר עבירות בנייה של 16 שנה, שפקח חתום עליהן. ואגב, בהקלטה, אני מזכיר לכם, במושב חירות, הבאנו הקלטה מהוועדה שמה המקומית. יש הקלטה של הפקידה שם, שפותחת את התיק ואומרת שבוצעו שם עבירות והיה פקח, וכשאנחנו שואלים אותה, מדוע 16 שנה אף אחד לא עושה שום דבר? אין לה מילים. אי אפשר להכשיר עבירות של 16 שנה. וצריך להבין שמי שלא מכיר קצת הסיטואציה, מושב חירות הרבה יותר מסובך מראש העין, בהליך שהיא לא תוכל לנקות את השטח, ואנחנו נמשיך ונבדוק את העניין הזה, כי אם אתה היית גר שם, או אני או אתה, היינו חושבים בראש. אלו אנשים ששופטים ודנים אנשים על זוטי זוטות. כן, זה לא מדבר שזה קרקע של המינהל, ששם גם צריך לשלם הרבה כסף, אבל נעזוב את זה. אנשים יושבים בבית עכשיו, יכול להיות ששואלים את עצמם, הם לא מבינים את כל האירוע, שואלים את עצמם, מה עכשיו ערוץ 20 ובועז והראל סגל נתפלים על גדר או פרגולה, או עבירת בנייה שחפרו מלמטה. זה לא הסוגיה. הסוגיה היא שיש פה אנשים שהם הסמל של שלטון החוק, הם אוכפי החוק במדינת ישראל, הם בראש הפירמידה של אכיפת החוק, ולכן, ברגע שהם עוברים עבירות כאלה, וזה לא משנה אם זה עבירות בנייה, עבירות רכוש, עבירות מס, הם לא יכולים להמשיך בתפקידם, נקודה. כי אתם, שאמר גדעון את המשפט, ממני תראו וכן תעשו, הוא אמר את זה על, לפני שהוא הלך לקרב. אז שאסתר חיות וליאת בן ארי צריכות להגיד, בהיבט של אכיפת החוק, ממני תראו וכן תעשו, איך הן יכולות לעמוד מאחורי המשפט הזה? כי הן לא יכולות. כי אם הם עברו עבירות בנייה, ויש דין אחד שהן מכילות אותו על האזרחים, אז ביום שהן עוברות, אפילו ברמה הכי קלה, הכי פשוטה, עוברות על החוק, הן צריכות להניח את המפתחות ולהגיד, טעינו, חטאנו, אבינו, פשענו, ואנחנו הולכות הביתה. כי זה בסיס... מאיזה חלום קמת? אני לא... בחלום של מציאות נורמלית, של האדם הסביר. זה האדם הסביר. בחלום שתהיה כאן מציאות. כן. לא רק שהם קובעים את החוק ואוכפים את החוק, הם גם מפרשים את החוק. אם החוק לא מסתדר, מתקנים אותו, משנים אותו, מפרשים אותו. אתה יודע מה, וזה לא שאלה של ימין. מתאים לממשלה לשקול מחדש. זה לא שאלה, שוב פעם אני חוזר, אני אומר את זה כל הזמן, זה לא שאלה של ימין ושמאל. אזרח שחי במדינה דמוקרטית, צריך לרצות, לבקש ולדרוש שהאנשים שעומדים בראש מערכת אכיפת החוק יהיו ישרים כמו סרגל. נכון. וצריך אותו דקנה לבוא ולהגיד, אם אותם אנשים עברו עבירה, הם צריכים ללכת הביתה, או הם לא יכולים, אין לי אמון בהם שהם יובילו את מערכת אכיפת החוק. וזה בן אדם שיכול להצביע מרץ, יכול להצביע חדש או בלד מצית. כן. טוב, אני רק רוצה להתקן אתכם, נמצא לקו? כתכף יהיה איתנו עורך דין איתמר בן גביר על הקו, אני רוצה לספר לכם, בן גביר היה אמור להיות כאן בתוכנית ולא הגיע, ואמרנו לכם שהוא היה מעורב באירוע, ואימו שם, אני חושב, אפילו על חייו. איתמר בן גביר מצטרף אלינו, ערב טוב. כן, ערב טוב. לילה טוב, כן. קודם כל התנצלות לך ולכל המאזינים. התנצלות שאתה חייב לי, זה כבר לא, אתה יודע, זה כבר נכנס לסל. אבל בוא קודם כל נדרוש בשלומך, מה קורה, מה קרה, בוא תספר לנו. אז בוא, הפעם באמת מדובר באירוע חמור ביותר. אני מגיע לחניון שלי כדי לצאת. קריית ארבע. לא, לא, בחניון במשרד. פה בירושלים, אוקיי. כן, כן, בדרך אליך. וחוסמים שם את המשרד, את החניון שני ערבים. אתה יודע, פשוט דחקו אותי לקיר, ואני ככה עובר עם ה... מה זה חוסמים את החניון? מה, עושים עבודות או סתם בלם לחסום? עומדים בדלת של החניון עם הרכב שלהם, לא מאפשרים לעבור. ואז אומרים לי, כשאני נדחק שם לפינה, מנסה לעבור עם ה... לא בלי הרכב, אלא קודם כל לעבור עם עצמי, עם הגוף שלי, ללכת לרכב. אומרים לי, רגע, רגע, אתה הזזת לנו את המראה, תביא כסף.
אמרתי להם, חבר'ה, איזה שטויות, מה כסף, איזה כסף, על מה אתם מדברים? אז הם יוצאים עליי, קוראים גם לעוד 5 חברים, מאיימים עליי, אני אחסוך מהצופים ומהמאזינים את המילים שהם אמרו לי, אבל בין היתר אמרו לי, נרצח אותך, נהרוג אותך, כל מיני כללות. מה רואים, אגב, רגע, לפני שאתה ממשיך, מה רואים בסרטון שפרסמת, כי אנחנו יכולים לעלות אותו? אז זהו, אני בסרטון זה כבר אחרי שהם כבר יוצאים מהחניון, כבר קראתי למשטרה. אגב, אני חייב לציין, 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות, פעם אחר פעם אני מתקשר למשטרה והם לא מגיעים. יכול להיות שיש גורמים במשטרת ירושלים שאולי ישמחו שירצחו אותי. זו אמירה קשה, כן, אבל אתה, מאחר ואני מכיר אותך ואני יודע שאתה אוהב מאוד את משטרת ישראל, אני אוהב מאוד את משטרת ירושלים, אבל אני חושש שמה שקרה הערב זה לא תקין, זה לא תקין. אחרי 20 דקות, אגב, אם זה היה איזה תג מחיר, אחרי 2 שניות הם היו באים, אחרי 20 דקות הם לא ישלחו איזה שוטר עם קטנוע. כמובן, בינתיים הפורעים המרכזיים חוץ מאחד מהם נעלמו. תשמע, אירוע של איום על החיים שלי, ברוך השם, לא נגעו בי, כן, שיהיה ברור, אני גם אמרתי, לא התקפלתי ולא, אתה יודע, אבל עצם התחושה הזאת שמאיימים עליי ברצח. זיהו אותך, איתמר, זיהו אותך? כן, כן, הם זיהו אותי, הם יודעים מי אני, כן. זאת אומרת, זה נראה גם משהו מכוון. כן, זה נראה מעשה מכוון, ואני מקווה, הפרטים של חלקם ידועים, אני מקווה שיבטחו. מה הצעד הבא? איך מרתיעים אותם, איתמר? זה נועם. לא, קודם כל אני מה שנקרא מתכוון לפנות, אני יודע איפה הם עובדים, אני מתכוון לפנות חד וחלק למעסיקים שלהם ולתבוע את המעסיקים. אני גם מקווה שמשטרת ירושלים תתחיל לפעול, ובוא נקווה, צריך לבדוק אם יש שם מצלמות וכל הדברים האלה, אבל מי כמוך בקי ויודע בדיוק מה צריך לעשות. אבל איך אומרים, איתמר, העיקר הבריאות, העיקר שיצאת מזה בשלום. לא פשוט שמגיעים לסיטואציות כאלה, כי כל אחד ומזג ה... אתה יודע, לא כל אחד יכול גם להחזיק מעמד שתוקפים אותו. אבל זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, כי האנשים האלה, הערבים האלה, סליחה, צריכים, אסור לתת להם להלך אימים על אף אחד, לא על אזרח אחר, לא על יהודי, לא על אף אחד, והלוואי והוא יתבע אותם, לאף אחד אסור, לא רק לערבים האלה ולא לזה, לאף אחד אסור, זה חלק מהחיים. גם אגב לחסום חנייה, זה עובר על החוק בלי קשר. עורך דין איתמר בן גביר, שמחים שהכל בסדר, אתה עכשיו חייב לי פעמיים. זאת אומרת, במקום שלא לאחר, אתה תקדים בחצי שעה, זה הפעמיים. תודה, רק שרות טובות ובריאות, נסיעה טובה הביתה. טוב, אז זה הסיפור עם איתמר בן גביר, אתם רואים. אגב, היה משהו דומה פה למישהו מהכתבים שלנו בערוץ השבוע, אם גם כן ערבים העלה לי את זה, ואם הוא יוצא, הוא שומע את התוכנית, אז ירצה לספר על זה, יספר. אבל מישהו מערוץ אצלנו, גם כאן בירושלים, שהגיע הביתה וחסמו לו את החנייה, או יצא מהבית וחסמו לו את החנייה, וזה כמעט התדרדר למקום לא טוב. וזה התחיל מאותו דבר, אז אני לא יודע אם משרדו של בן גביר קרוב לשם, אבל... פורף. ואני גם לא חושב שזה דפוס או משהו, זה תופעה. עבירות החנייה. אבל הקטע הזה שלא שמים עליך פה, בעיר הבירה שלך, זה קטע שצריך לטפל בו. טוב, חברים, אנחנו נצא לעוד הפסקה. אחריה מוטי קסטל תפס היום את יאיר גולן, חבר הכנסת יאיר גולן, שהסכים לדבר איתנו, ודיבר על חרדים, ודיבר גם על ההפגנות בבלפור. מה אתם חושבים? תהיה הפתעה במה שהוא אומר? בואו נראה. אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה, מיד חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, מוטי קסטל, אתה ריאנת היום את... מה זה ריאנת? לא מתוכנן. לא. נכון? צריך לומר, כי מדי פעם אנחנו מזמינים אותם לכאן, כדי שנשמע ונגיב, אבל הם לא באים. השמאל חושש לבוא משום מה. ניסיתי לדבר עם... בטח לאולפן הפתוח. קשה לו לענות על תשובות כנראה. כן, וגם ניסיתי לתפוס עוד כמה מהחברים שלו. כן, עזוב את זה, כן, זה פחות... אנחנו מדברים עכשיו על יאיר גולן, הגעת לכנסת, הצמדת לו מצלמה, והתחלת לשאול אותו שאלות, והוא זרם. הוא זרם. צריך לומר, והתייחס לחרדים, להפגנות בבלפור, נכון? נכון. אז בואו נראה, הנה. תן עליו, שענה. היום בדף הפייסבוק שלך, חינוך החרדים מפרים את ההנחיות, ואני רוצה לשאול, האם זה לא הסתה כלפי כל המגזר החרדי, שחלקים... כתבתי חלק, קודם כל, זה לא כל הציבור החרדי, בוודאי שלא.
אני חס וחלילה לי להעליל על כל הציבור החרדי, והפוסט הוא לא נגד חרדים. מי שלא ממלא את ההנחיות עושה דבר שהוא לא יעשה. מה עם המפגינים למשל בבלפור? שאתה אגב ראיתי אותך מזדהה איתם. אני רוצה לומר לך שבכל האירועים, גם ההמוניים שנעשו בשטח פתוח, אין באמת בעיה, אין שום הוכחה שהאירועים האלה הייתה בהם הדבקות, להפך. אנחנו יודעים להגיד שלא היה בהם הדבקות. ולכן הבעיה שלנו היא בעיקר למנוע אירועים המוניים בשטחים סגורים. מי שרוצה להפעיל אזרחים בחירום, חייב קודם כל לרכוש את אמונם. אבל סליחה לך שאני כותב אותך, חבר הכנסת גולן, מי שמפר וגורם לי אמון בציבור בממשלה, זה אתם, שמעודדים את האנרכיה ברחובות ובהפגנות. זה פשוט שקר. אנחנו לא מעודדים אנרכיה, אנחנו מעודדים סדר. אנחנו מעודדים ממשלה שתקבל החלטות באופן רציונלי, תקבל החלטות כדי לפתור את הבעיות ולא להעצים את הבעיות. מקבלות פה החלטות שאף אחד לא מבין אותן. מה לגבי צעידה על כביש אחד, כמו שקרה בשבת האחרונה? מפקד המשטרה אומר שזה עבירה על החוק, אומר שתוך כדי מסע ומתן איתו. אני רוצה לומר לך, אני מעולם לא עודדתי ואני לא אעודד עבירות על החוק, אני לא יודע מה בדיוק היה שם, אני לא רוצה להתייחס למה שם, אני לא יודע אם כן תיאמו או לא תיאמו, זה קורס. אתה היית שם אבל. אני לא הייתי שם, לא נכון. לא צעדת בכביש אחד? לא צעדתי שם ביום שבת. טוב, מה לגבי החיסון שהיום מדינת ישראל התבשרה, שחברת מודרנה בעצם, שראש הממשלה היה איתם בקשר, שרבים סנטו בו על כך, בעצם מסתבר כשיחוק גדול. לא, אין פה שום שיחוק גדול. החברות האלה הן חברות שהן מסחריות, הן רוצות לעשות ביזנס, והן עושות ביזנס עם כל העולם. ואני לא יודע על איזה שיחוק גדול, צריך להפסיק את היוהרה הזאת ואת הפערות הזאת בדברים שהם לא רלוונטיים בכלל. לא רלוונטיים. החבר'ה שלו תוקפים כל הזמן את ראש הממשלה, גם הוא תוקף. ובסוף... שאלתי אותו, הוא אמר לי, אני אישית לא דיברתי על זה, אתה רוצה לשאול את האחרים למה הם תוקפים? תשאל. אבל קשה לפרגן, לא יכולים באמת לפרגן. חוסר היכולת של יאיר גולן וחבר מרב לפרגן לראש הממשלה, שבסוף החיסון הזה זה לא הולך לכתף שלו ותו לא. זה הולך לכל אזרחי ישראל, וכל מדינת ישראל תהנה מהחיסון הזה. אז תבואו, תגידו, ראש הממשלה יש עשרות חברות, עשרות חברות, אולי אפילו יותר מעשרות, מאות חברות שעובדות על חיסון. ראש הממשלה שם את האצבע על מודרנה, ואגב, החיסון שמודרנה פיתחה הוא טוב בכמה רמות, גם מבחינת זה שהוא סקר מיעוטים, וגם מבחינת זה שהוא סקר אנשים בגיל מאוחר, זאת אומרת, אנשים באוכלוסיית סיכון, וגם שם התוצאות שלו טובות מפייזר, זאת אומרת, התוצאות שלו הן פנומנליות לחיסון בשלב הזה, זה אומרים כל מומחה הנושא הפמדיולוגי, וראש הממשלה אימר על זה, ותגידו תודה, לא צריך, זה לא בושה, כן? זה לא בושה. אין שום דבר רע בלפרגן לראש הממשלה שמביא חיסונים לטובת אזרחי ישראל בשביל להוציא אותנו בעזרת השם את מדינת ישראל כאחת מהמדינות הראשונות שעוזות מהקורונה, אם יהיו חיסונים ואם אזרחי ישראל יתחסנו, אנחנו נהיה מהראשונים שיוצאים מהאירוע הזה. נכון, הוא גם אמר בהמשך שבאמת נראה לו שהחיסון של מודרנה חיסון יותר טוב, בגלל הטמפרטורה של החדר וכאלה. כן, הוא אמר לי עוד כמה דברים בהמשך על החיסון, ושכל מדינות העולם מתחרות, הוא לא יודע אם אנחנו... כל מדינות העולם, אבל המנכ״ל של מודרנה אומר שהראשונים... זה ביזנס, אבל גם בביזנס צריך לדעת... וכשראש הממשלה בנימין נתניהו... בביזנס כזה יש המון פוליטיקה. כל העולם זקוק, יש פוליטיקה. אבל אני אומר יותר מזה. בוא נניח שזה ביזנס. אני רוצה שמי שינהל את הביזנס זה בנימין נתניהו. זה הכל. ולא יאיר גולן. ולא יאיר לפיד, שאמר שמה שעשינו עם פייזר זה פרשה. אני לא חושב שרוב עם ישראל חולק עליך. יפה, זה הכל. תגידו תודה. יותר נכון, אני משוכנע שהוא... תגידו תודה. זה לא בושה להודות שראש הממשלה עשה מהלך טוב, חיובי, חיוני לכל אזרחי ישראל. בטח ובטח כשהביקורות שלכם מתנפצות... שעה, אפילו שעה אחר שעה אני אומר, לא יום אחרי יום, שעה אחר שעה, לפיד צייץ בטוויטר שלו, וממש כמה... כמה זמן בועז לאחר מכן יצאה ההודעה של מודרנה? מיד. מבין, טוב. לא מתואם, לא מתואם, לא יודע לבדוק. לא, לפיד כל הזמן. בסדר, נו, כן, לפיד. הקטע שלא מעט דברים של לפיד. הוא רק אמר על דירוג האשראי של ישראל. אני לא רואה שום סיכוי שדירוג האשראי של ישראל לא ירד. אז הזכרנו את ראש הממשלה בנימין נתניהו, והוא התייחס גם לקורונה. אולי שמה בעזרתכם בקונטרול יש לכם את זה, נכון? עוד שנייה, הכל בסדר. הנה, מתקתקים לנו משהו שלא תוכנן, אבל יש אותו. בואו נראה מה אמר ראש הממשלה בנימין נתניהו. מוקדם יותר הערב גם בעניין הזה של הקורונה. הנה. מבקרים תמיד אומרים, הרי הם אמרו שאנחנו נכשלנו בהסכמים עם מודרנה, ונכשלנו בהסכמים עם פייזר, לא נכשלנו. ברוך השם, אנחנו מביאים את ישראל למקום מוביל בין מדינות, המדינות המובילות בעולם, ולכן אתה יכול להקיש מזה שהביקורת היא בדרך כלל לא עניינית, היא פוליטית בדרך כלל.
ומאוד דרגנית וקרטנית, לכן לא כדאי לעסוק בה יותר מדי. רגוע אמרנו, אה? כן, לא כדאי לעסוק בה יותר מדי. כן, זה הוא ענה גם במענה לשאלה שלי באמת על הביקורות הללו. אם כבר דיברנו עליו, על זה שהוא רגוע, אני אומר משהו שאנשים אולי לא שמים לב בדרך כלל, גם כשמסתכלים עליו. מתי שתסתכל על הבן אדם הזה, העיניים שלו טרוטות, והן טרוטות כי הבן אדם עובד 24 שעות לטובת מדינת ישראל, וצריך להגיד את זה, ומגיע לו על זה כל הכבוד ותודה גדולה. חשוב לומר את הדברים. כן, בהחלט, ראש הממשלה שלנו, ואני נזכר כשהיינו לא מזמן בבית הלבן, לא יודע אם בדן ביידן יצא לי לנסוע לבית הלבן, אנחנו מקווים שאולי יקרה איזה נס, אבל זה לא הולך לכיוון של נס. לא, זה עזרת השם ברור, אבל זה לא הולך לכיוון הזה, וגם אם ביידן יהיה, זה גם בעזרת השם, כי מה שמוחלט זה מה שיש. אם ביידן יהיה, אני עוד יותר יהיה רגוע. אתה יודע ש... טוב, תראה, בואו, אנחנו כולנו, רוב עם ישראל, רצה את טראמפ. אין בכלל ספק, ואנחנו מאוכזבים קשות. צריך לומר את הדברים האלה, ואנחנו חוששים מתקופת ביידן, לא חוששים לגמרי, כי זאת אמריקה, זאת ידידה שלנו. גם אובמה, שישב לנו על הראש, לא כזה, אתה יודע, לא הרג אותנו. לא הרג אותנו, אבל בזכות מדיניות מושכלת. בזכות נתניהו. יש את המשפט האלמותי, עברנו את אובמה, נעבור גם את ביידן. אני חושב, הערכה שלי, שביידן יהיה יותר נוח, יותר ידידותי, הקשרים שלו עם ראש הממשלה הם יותר עמוקים, בטח מהקשרים שהיו עם אובמה. וכמו שאמרנו פה כמה פעמים, אם יש כבר מישהו שיודע להתמודד עם ממשל כזה ועם גזרות שצפויות להגיע אלינו בהיבט שוב פעם של הסכסוך הישראלי-בלשתיני, זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, וטוב שהוא עומד שם. ואני חושב שמה שטראמפ עשה בסדר, יחד עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, ודיברת הרגע על שהיית בוושינגטון לסכם האיחוד האמירויות, ואני רואה כל הזמן חברים שלי שטסים לדובאי, וזה, את הגלגל הזה אי אפשר להחזיר. זאת אומרת, יש עובדות בשטח. יש עובדות בשטח שמדברות על זה שדחקו את הנושא הפלסטיני לצד. יש עובדות בשטח שיצרנו שלום עם מדינות, ובעזרת השם בחודשיים הקרובים עוד יבואו מדינות חדשות שעשו איתנו הסכם שלום. זה מציאות שאי אפשר לשנות אותה. ביידן מצטרף למציאות הזאת. אני מקווה מאוד שהוא לא יכול להחזיר את השגרירות לתל אביב. הוא לא יכול להכריז על רמת הגולן חזרה כשטח סורי. הדברים האלה קרו, הם היסטוריה חקוקה בסלע. אותה עשה בנימין נתניהו, הנשיא דונלד ג'יי טראמפ. ואנחנו אומרים לו תודה ומצדיעים לו. איזה ג'יי ואת האמריקאי כזה. נכון, אנחנו אומרים לו תודה ומצדיעים לו, ובאמת, זו מציאות שכבר רצה קדימה. צריך לומר, קודם כל, שאם ביידן הוא הנשיא וכנראה הוא נשיא ארצות הברית, אני חושב שכל אחד מאיתנו היה רוצה שנתניהו יהיה ראש הממשלה בתקופה שלו, ולא מישהו אחר שהוא וטרן וזורם איתו, לא שזה יעזור כך, הם צריכים את הממשלה, וממשלת שמאל לא תהיה כאן. זאת אומרת, רוב לשמאל לא יהיה כאן. אני לא רואה את זה כבר בדור הבא גם. איך שאתה לא מגלגל את זה. כן, בדיוק, איך שאתה מגלגל את זה. גם דמוגרפית אגב. זה משהו שהולך רק לכיוון אחד. ראית את המפה שצבו אותה, אם זה היה אלקטורים במדינת ישראל, מה היה קורה? בדיוק. One way ticket. כן. אם זה היה לפי זה, מחר כולם תפילת שחרית בכותל, כל המדינה. אבל בסדר. אז בדברים האלה, הנה אביב כותב, עברנו את, כמו שאתה אומר, את אובמה, נעבור גם את ביידן. אני לא, תשמעו, לא שקרה משהו דרמטי בתקופה של אובמה. לא בנו אז, לא בונים היום, חבר'ה. זה לא, גם בתקופה של טראמפ לא בנו. בונים, קל להגיד, לא בונים. בונים יותר. אבל הוא לחץ על ישראל, ועיסוק מרכזי של בנימין נתניהו, בעיניים שואלים אותי, 8 שנות אובמה, הנה הישג הגדול ביותר של נתניהו. אני אזכיר לכם, ונועם בתקופה הזאת גם, היית אז עם, נכון, עם ארדן. הייתי, כן. חלק מהתקופה. הייתי במשרד החוץ גם, עם חוטובל. משרד החוץ, ויש לו הרבה פזם במשרדי ממשלה. וכולנו יודעים שאת התקופה הזאת עם נתניהו עברנו בסך הכל בסדר, ויזכיר לך גם נועם ויאשר לך, דווקא מהזווית הזאת של משרד החוץ, בתקופת אובמה, הוא נתן לנו את הכי הרבה כסף. מבחינת סיוע ביטחוני הוא נתן הכי הרבה כסף. ולקראת סוף כהונתו. אבל צריך להזכיר, נכון, אבל צריך להזכיר, הסיפור עם אובמה היה בעיקר, וזה היה המאבק של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הסיפור האיראני. אובמה היה בעד פשרה מאוד מסוכנת עם איראן, ראש הממשלה, כזכור לכם, נסע לקונגרס, נעם מפני שני בתי הקונגרס, נגד ההסכם האיראני, על הראש של אובמה, ובסוף, באמת טראמפ הפעיל את הסנקציות האלה, אני מקווה שבתקופה הזאת, שנותרה לכהונת טראמפ, יהיו עוד סנקציות על איראן, זה יכול להיות דבר כל כך דרמטי, שזה בלם את ההתגרענות של איראן, לפחות לתקופת זמן מסוימת, שוב, לא לתמיד, אבל לתקופת זמן מסוימת, וזה היה קושי מאוד גדול. יש רק מילה? הזכרת את סוף כהונתו של אובמה. בסוף כהונתו של אובמה,
גם עברה החלטה באום, במועצת הביטחון, שהוא נמנע מלהטיל עליה וטו, ושם ראית את פוטנציאל הנזק העצום שהאיש הזה יכל לייצר למדינת ישראל. כן, אבל שוב, זה לא היה משהו ש... מה כבר קרה? בזכות המדיניות. מה כבר קרה? החלטת מועצת הביטחון בדרך כלל תמיד ארה״ב מטילה וטו לטובת מדינת ישראל. פה זה לא קרה. אני זוכר שבמשרד החוץ באותה התקופה געשו ורעשו, כי זה היה דרמה של ממש. גם באום עם השגרירה ניקי איילי שהייתה בתקופה של טראמפ, עשינו באמת דברים מדהימים. אפרופו ניקי איילי, העיניים כוונות ל-2024, אולי הנסיעה הבאה של... כן, אולי טראמפ וסגניתו ניקי איילי, מי יודע, אבל תשמעו, לפני שנגיע לשם גם צריך לזכור עוד דבר אחד כדי לסגור את הסיפור הזה של הערב, בלילה הזה, של אמריקה וביידן. צריך לזכור באמת נקודה אחת ספציפית חשובה, כי כולם חושבים שמחר ייכנס ביידן ומחרתיים כבר יש פה בלגן. כן. ביידן, קודם כל, יש לו... צרות משלו. מה זה צרות? הכלכלה... סמטוחה. כל הסיפור הזה, וגם הוא אמר, צריך לחבר את העם, שם העם זוהם גם, חצי ממנו לפחות, על כל מה שקורה שם, ואני חושב שיש לו מספיק עיסוקים לביידן בתוך הבית, כדי להניע את הכלכלה בחזרה, ואני אגיד את זה כך, ביידן יצטרך לפחות להגיע לרמה הכלכלית שלפני הקורונה שהביא אותה טראמפ. כי אחרת זה מה שהזכירו לו, הרי בסופו של דבר עשו את ההשוואות. אתה יודע, ברגע שאחד זז החוצה, התקשורת כבר שמה מתחילה לשבת על הראש של החדש, כי זה נוגע לכל אחד לכיס וכל הדברים האלה. ואני חושב ששנה, שנה וחצי לפחות, הדבר האחרון שיעניין אותו זה ישראל. כך נראה לי, ובטח הערבים, כי צריך לזכור, היכולת של ארצות הברית זה לחזק אותם זה בכסף, היום אין כסף. זה לא בראש... וצריך להסתכל גם על הדברים האלה. זה לא בראש סדר העדיפויות שלו, זה בטוח. כן, מה שבראש סדר העדיפויות שלי עכשיו, שלא כל כך שואלים אותי, וכי יש לי גם נסיעה ארוכה, אז לומר לך, לילה טוב, תודה רבה, נועם סלע. לילה טוב, תודה. מוטי קסטל, תודה רבה, תמשיך לנו רעיונות מעניינים מהכנסת. חודש טוב, עם ישראל היקר. חודש טוב לכם, חיילי צה"ל. מאוהבים בכם. אוהבים שלנו. זאת האמת. תודה רבה לכולם. המשך לילה טוב. צפייה מהנה.